אנחנו בפרשס כסיסו, ושומרו בני ישראל את השבוס, לזו את השבוס לדורסום פריס אוילום. ביני ובין בני ישראל אויס איל אוילום. שבת קודש זה בעצם הברית בין הקודש ברוך הוא לעם ישראל. ביני ובין בני ישראל אויס איל אוילום, זה אות. עד כדי כך שהזוהר הקודש אומר שהמניח תפילין בשבת חייב מיטה. למה? כי תפילין זה גם אויס ביני בין בני ישראל, ואילו, ואויל אויס על ידוכו, לטופס בנינכו, ואילו שבת קודש שבריס ביני בין בני ישראל, אז הוא בזה שהוא מניח תפילין, הוא משהו משמע, שהוא לא מאמין שהשבת קודש זה בין אוי בין בני ישראל, כי הוא מחפש משהו אחר. עד כדי כך, המון אברום מביא אותו בהלכות שבת בסימן שין ח' אבל, צריך לדעת מה זה נקרא ושומרו בני ישראל, ומה זה נקרא לעשות את השבת. מרומז באורחיים הקודש, ושומר הכוונה שהוא עושה שמירה שלא ייקשל בהלכות שבת. זאת אומרת, לבל יעבור לידי מכשול טעות היום, כדי לעשות את השבת כמו שצריך. הכוונה, ללמוד הלכות שבת טוב. המשנה ברורה בהקדמתו על משנה ברורה הלכה שבת מביא את דברי הרבי יוינס נייפשיץ, ביערוס דבש, שכותב, מי שלא לומד הלכות שבת פעמיים ושלושה, לא ימלט שלא ייקשל. יש כל כך הרבה פרטי דינים בשבת, שאם הוא לא לומד את המיטב, הוא נכשל. החופץ חיים אמר פעם, למה אנחנו רואים שבשמירת שבת יש כזה חומרה, שאם אדם עשה אחד מלמדת מלאכות, במזיד, בלי עדים, בזמננו אין סקילה במילא, חייב קראת. קראת זה עונש, אוי מנוירו. נחרטים מהקודש ברוך הוא. קראת הכוונה, הוא נחרט. הרחיים הקודש אומר באיזשהו מקום, באחרי או בצף שם, שקראת הכוונה, כל אחד יש לו את הקשר של חוטי נשמה, חוטי אש, מהאף עד הכיסא הכובד, משהו רוחני, כמו שהגמרא אומרת בנודה ואבו, וכשיש חיוב קראת, החוטים האלו נפסקים, רחמנא ליצלן, כזה עונש כבד. אומר החפץ חיים, שהשבת שאנחנו שומרים, זה כמו שאדם יש לו חנות, ויש לו חלון ראווה. כל עוד שישנם דברים בחלון הראווה, אנשים יודעים להיכנס פנימה ולרחוש דברים, יש משהו בחנות. אבל אם אנשים יעברו ויראו קרטונים שם, יראו שמרחו סיד, אין שום דבר בחלון הראווה, יבינו שגם בתוכו אין שום דבר. כבר גמרו, מחירת חיסול הייתה כבר. אומר החופץ חיים, השבת זה החלון ראווה של יהודי. היהודי ששומר שבת זה החלון ראווה שלו, שהוא יהודי. אבל בלי זה מראה שאין לו שום כלום. נפסק הקשר, חס ושלום. ויכול להיות שהגמרא אומרת, גם בצד הטוב, כל המשמר שבת כהלכתו נותנים לו נחלה בלא מצרים. תראו לעצמכם, אומרים ליהודי, תשמע, אם תעשה כך וכך, אתה הולך לקבל שדה, נחלה, בלי מצרים, בלי גבולות. אבל, נגיד שדה. שדה אפשר לקבל אותו שדה בור, קוצים, ברקנים, סלעים, שצריכים לעבוד ולהתייגע קשה מאוד, לעשות ממנו משהו, איזשהו שדה ריחני ועם פירות. ואפשר לקבל שדה, פירות יפים, ירקות טריים, פרחים ריחניים, ואיזה מים באמצע, משהו להתענג. תלוי איך האדם מתנהג. אם הוא שומר שבת כמו שצריך, עם כל העידורים, עם כל ההלכות, הוא מקבל שדה ללא מצרים. כלומר, אין גבול. הרי לקדוש ברוך הוא אין גבול. אנחנו מוגבלים. אבל למעלה אין גבול. ואז אפשר לקבל, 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 בלי סוף. למעלה מכל הדמיונות. ואילו חס וחלילה, אם האדם לא שומר שבת כמו שצריך, אז הוא יכול, הוא מקבל לפי, הכל לפי הערך. אבל זה לא כבר, לא, לא מצרים, זה כבר לא, הוא מקבל משהו מוגבל, איזה שדה עם קוצים. הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד שכר, על כל דבר טוב יש שכר.
ולכן כתוב הלשון, המשמר שבת כלחתו, אז הוא מקבל נחלה ללא מצרים.